Hey, I'm Ryan Reynolds. At Mint Mobile, we like to do the opposite of what Big Wireless does. They charge you a lot, we charge you a little. So naturally, when they announced they'd be raising their prices due to inflation, we decided to deflate our prices due to not hating you. That's right. We're cutting the price of Mint Unlimited from $30 a month to just $15 a month. Give it a try at mintmobile.com/switch. $45 up front for 3 months plus taxes and fees. Promo rate for new customers for limited time. Unlimited more than 40 gigabytes per month slows. Full terms at mintmobile.com. אהלן אהלן, אני עדינה. ואני עדס. וזה סיפור ירושלמי. כיף שאתם ואתן כאן איתנו. סיפור ירושלמי הוא ליין הרבה סטורי טלינג מבית היוצר של סיפור ישראלי והקרן לירושלים. אנחנו מקיימות אירועים בהם ירושלמיות וירושלמים מכל קצות הקשת. מספרים סיפורים אמיתיים ואישיים, כל פעם במקום אחר וסביב נושא אחר. בכל פרק של הפודקאסט אנחנו מביאות סיפור אחד, ממש כפי שסופר בלייב על הבמה. היום נשמע את סיפורו של איתמר פרחי. איתמר מעביר סיורים אלטרנטיביים בירושלים, מנהל תוכן ושותף בשבתי, והוא המייסד של ליין האירועים, סטורי טלר. בתור תחביב, הוא גם כלכלן במשרד האוצר. איתמר הוא משתתף די קבוע באירועים שלנו, והיום נשמע סיפור שהוא סיפר בערב בנושא ספירה לאחור, סיפורים על ציפיות. הנה איתמר. אני גרתי כל חיי בתל אביב, גרתי בתל אביב, הייתי תל אביבי טיפוסי, תמיד אהבתי את ירושלים, ועד שהתקבלתי לעבוד בירושלים, עשיתי איזה מהפך בחיי, והחלטתי שמהשוק הפרטי, כולם חושבים רק על כסף, קפיטליזם, אני אעבור למגזר הציבורי, עושה משהו למען המדינה, החלטתי שאני עוזב את תל אביב, בדיוק עשיתי איזה מסיבת פרידה על גג בדיזנגוף עם ידידה שלי שעזבה לפוסט דוקטורט בחול, ואז זה היה מיכל עוזבת את מדינת ישראל, ואיתמר עוזב את מדינת תל אביב. והיה שם במסיבה על הגג בדיזנגוף, פתאום אני רואה את הבחורה הכי יפה בעולם. אמת, רוקדת כאילו אין מחר, כאילו היא כלואה בתוך תל אביב, ואני כזה אומר לה, ידידה שלי, וואו, מי זאת? אני פשוט לא אוכלתי להריד את העיניים שלי ממנה, הייתה כל כך יפה, כל כך מושלמת, כל כך כאילו פראית, ואז ידידה שלי אמרה, עזוב, שכח אותה, היא לא בשבילך, היא יפה מדי, היא רגישה מדי, היא לא תבין את ההומור והציניות שלך, היא שמאלנית מדי, עזוב, שכח מזה. אז אמרתי, טוב, פלן בי, נהיה ידידים. וככה הפכנו להיות ידידים. אני בדיוק חיפשתי דירה בירושלים, היא בדיוק היה לה איזו שותפה עוינת והיא חיפשה גם דירה גם בירושלים, והחלטנו שאנחנו חיפשים ביחד דירה. וראינו דירות כאלה פח, חושת סמים, בלי חלונות, עוד כל מיני דירות הזיות שהחלון מהחדר היה לכיוון הסלון, כאילו משהו יזוי לחלוטין, היא הייתה כזאת נואשת בשביל לברוח מהדירה עם השותפה האיומה שלה, אני הייתי פשוט נואש להיות איתה, אבל בסוף אמרתי, טוב, יש גבול הנואשות שלי, ובסוף איכשהו הסתדר, והיינו שכנים ביחד, הפך להיות חברים הכי טובים, היא הכירה את כל הדייטים שלי, את כל בנות הזוג שלי, ואז איכשהו אני הולך קדימה אחרי כמה שנים, סופת שלג, זה היה ממש לפני הבחירות של 2015, הייתה איזו סופת שלג ממש חזקה, אני בדיוק חזרתי מחודש במילואים, הייתי חובש וחזרתי כל שבוז, בדיוק נפרדתי מחברה שלי שהיינו שנתיים ביחד יום לפני המילואים, אז לא היה לי מי לדבר מלבדה, איכשהו התקרבנו, בדיוק הייתה סופת שלג, החלטנו שאנחנו הולכים לשתות, הלכנו פה לאיזה פאב שנקרא כל ירושלים החופשית, הרדיונים שמכיר, הוא כבר נסגר והלך לו, ואנחנו יושבים ושותים ושותים, ואז אנחנו בסוף באיזה שעות הבוקר, ב-4 בבוקר, חוזרים לדירה, חשוב, אנחנו גרים אחד יעד השני, ברחביה, חוזרים ביחד, והגשם ממש חזק, מכה על הפנים, אני גם ככה כולי, האלכוהול כבר גם ככה מפריע לי ללכת, אני רק חושב על לישון, ואני כבר רואה את הבית שלי, ואומרת לי, אולי תעלה אליי, ואני, לא, למה שאני אעלה אליי? הבית שלי פה, אני גמור מעייפות, אני רוצה לישון. אומרת לי, לא, בכל זאת, תעלה, אני אכין לך תה. אמרתי, איזה תה, אני רוצה לישון, אני כולי שתיתי עכשיו טובי 60, אני גמור ואני רק רוצה ל... ואז אמרת לי, לא, תקשיב, אני חושבת שיש לי היפותרמיה, אתה חובש, תבדוק אותי. אמרתי, אין לך היפותרמיה, אם אין לך היפותרמיה, לא הייתי יכולה לעמוד ולדבר איתי, אבל היא כאילו ממש התעקשה, עליתי אליה, באמת, בדקתי אותה, נחשו מה, לא היה לה היפותרמיה.
טוב, שותים תה, איכשהו לא יודע, נרדמתי שם, אתם יודעים, שרפת שלג, יש איזה משהו מוזר באוויר, מגע, הופך לליטוף, הופך לחיבוק, הופך למשהו מעבר, קרה מה שקרה, וכזה, וואו, מה, כאילו, מה, אני אומר, חברים הכי טובים, איך זה יכול להיות? טוב, הבוקר הגיע, אני יוצא מהדירה שלה, שהיא ממש תמודה לדירה שלי, ואנחנו אומרים, טוב, זה משהו חד פעמי של סופת שלג, דברים קורים, זהו, ואני יוצא ממנה, ואני זוכר, רחביה מעולם לא הייתה לבנה יותר, תאורה יותר, יפה יותר, פשוט מעולם לא ראיתי את רחביה כל כך יפה, ואני הולך לבית שלי, ואני פשוט נהנה מהדרך, ו... אז למחרת בדיוק הזמינו אותי לזה ארוחת שבת בנחלאות, הזמנתי אותה לבוא, היא אמרה לי, לא, אני לא יוצא במזג האוויר המטורף הזה, עדיין היה צ'לה, גשם. היא אמרה לי, אבל תקפוץ לפני. אז קפצתי, ושוב קרה מה שקרה, ואז אמרנו, טוב, בסדר, זה עדיין באותו יום של השלג. ועד היום שישי, ואז למחרת היה יום שבת, שוב נפגשנו, שוב קרה מה שקרה, ואז אמרנו, טוב, זה הסופה של הסופת שלג. ואז כל השבוע, כל יום נפגשנו, ושוב קרה מה שקרה. וכאילו כבר אחרי זה כמה שבועות ככה, אנחנו, פתאום אני אומר, אני עוזר אומץ, למרות שאני נורא פחדן, אני עוזר אומץ, ואני אומר, טוב, תקשיבי, אני דפוק, את דפוקה, בואי ננסה, כאילו, אולי זה יעבוד, ככה כולם חושבים שאנחנו צריכים להיות ביחד, בואי ננסה וננסה להיות ביחד. ואז הסתכל עליי, וכאילו פחדנו, כי אתם יודעים, אם זוג חברים הכי טובים מנסה להיות משהו מעבר, אז זה סיכון, כי אם הזוגיות לא מצליחה, זה לא רק שהזוגיות לא מצליחה, גם החברות נהרסת. ואז לא ידענו מה לעשות, לסכן את החברות שלנו, כי באמת היא הייתה החברה הכי טובה שלי, ולהפך. ואז אמרנו, טוב, ניתן הגורל להחליט. בדיוק היה הבחירות, אמרנו, אם בוז'י וליבני עושים את המהפך שבאמת דיברו עליו, מהפך, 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 אז נעשה מהפך ביחסים שלנו ונהיה זוג, ואם לא, אז ביבי כרגיל לנצח, אז הסטטוס קוו ישמר ונשאר ידידים. ואני יודע שעכשיו זה נשמע מצחיק, אבל אז באמת כל הסקרים יראו שבודי הולך לנצח בגדול, ממש היה 4 ימים לפני סקר, 4 מנדטים לפחות, חלק דיברו על 7 מנדטים למחנה הציוני, V15 היה באמת חושות באוויר של מהפכה, משהו באוויר של איזה קסם, מזרח תיכון חדש. ואני זוכר, ביום של הבחירות, שנינו הלכנו, הצבענו, ואז אמרנו, טוב, אנחנו היינו בגישה שבאמת, איך תוכל לנצח, יהיה שלום, ירושלים, היא עקרה אותי למזרח העיר, אכלנו, זה היה איראנו אירוני שביום של הבחירות נלך בדיוק לאזור ששם לא יכולים להצביע, ופשוט הלכנו שם למזרח העיר, והיינו בכל החמוסיות הכי קטנות ומיוחדות, כל מיני תצפיות באיזה בתי מלון מקומיים שאף אחד לא מכיר, כל מיני נקודות תצפית מיוחדות על העיר העתיקה, ממש היה כאילו, הרגשנו שאנחנו סוג של אולי נפרדים ממזרח העיר בפעם האחרונה, כי מי יודע מה יהיה, דברים גדולים עומדים לקרות פה. ואז אני זוכר באותו ערב, הייתה התרגשות, כאילו, היה ממש התרגשות. ישבנו כל החברים ונפגשנו בנחלאות, בדירה של יעל, וכולנו צפינו ביחד במדגם, בסקר, ואני זוכר כל החברים יושבים, וכאילו, הם לא ידעו שאז היינו ביחד, פשוט לא אמרנו לאף אחד. באנו כבתור ידידים, ואנחנו יושבים, ואנחנו כולם במתח, ומקווים ש... שזהו, הרצוג מנצח, אנחנו ביחד, אולי נציר, נעשה איזו הצהרה פומבית, ואז כל הציפיות עולות, אנחנו מחכים, אנחנו מחכים לראות את השינוי הזה, הרגשנו שכאילו דברים טובים עומדים לקרות, ואני מודה לכם שבאותו רגע, כאילו כמה שנים פוליטיקה, לא היה אכפת לי באמת, לא ימין, לא שמאל, לא המדינה, לא כאילו, לא אכפת לי, רק רציתי שהוא ינצח לי, שאני אוכל להיות איתה, אבל ככל שהגרף של ביבי במנדטים עלה, ככה הייתה קורלציה הפכה, וכל הציפיות שלי התרסקו לרצפה ונשברו לאלפי רסיסים. ואז, בום, העמודה של ביבי, 30 מנדטים, הרצוג 24, תופסים את הראש, אני מסתכל עליה, היא מסתכלת עליי, אנחנו מבינים, זהו, זה לא יקרה, כאילו שנינו ברור שפשוט הגורל, העולם, היקום, שולח לנו מסר שזה לא יהיה. וכמובן, שלא הקשבנו לזה, ובכל זאת ניסינו להיות ביחד,
אבל זה לא עבד. כמו שעבד בידידות, לעבוד בזוגיות, רבנו המון, התווכחנו המון. היה כאילו פשוט ציוט, חזרנו, נפרדנו, חזרנו, נפרדנו, היה נוראי, וכל פעם אמרתי לזה, זה בגלל, זה החטא ועונשו, זה הכל בגלל שלא אמרנו במילה שלנו. ואז הבטחתי לעצמי שבפעם הבאה, שאני בסיטואציה הזאת, אני פשוט מאמר על ביבי. תודה רבה לכם. איתמר פרחי. תודה שהזנתם לסיפור ירושלמי. סיפור ירושלמי הוא פודקאסט של סיפור ישראלי והקרן לירושלים. הצוות של סיפור ישראלי כולל את יעל בן חורין, לירי קרמל, זאב לוי, ג'מאל רישק, מיץ' גינסבורג, חוסם אבודיאב, יוחאי מיטל, ג'ניפר קוטלר, אלכסנדרה מולר, אליק פומשנקו ורותם צין. המנכ"ל שלנו הוא מישי הרמן. תודה מיוחדת לשי דורון, אמרי בן עמי, רות דיסקין, מירי זק וליאת רוזנר מהקרן לירושלים. עקבו אחרינו בפייסבוק ובאינסטגרם. וירשמו לניוזלטר שלנו כדי להישאר מעודכנים בכל האירועים. אני עדינה קרפוך. ואני עדס קדרון. ואנחנו מקוות לראות אתכם ואתכן בקהל. או על הבמה. ובינתיים, שלום שלום, שלום ויאללה ביי.